היי לכולם, אז היום אנחנו באמת נראה איך אנחנו פורסים UV map בעצם, פורסים מפות. בואו נתחיל. אז יש לי פה איזשהו פרויקט שאני כרגע עובד עליו של הקד נשבר, אחרי שהקד נשבר, זה עדיין work in progress, יש לי פה בעצם ארבעה שברים ש... נותנים לי איזשהו קוד שאיתו אני אחרי זה מתקדם במשחק. זה איזשהו משחק שהולך להיות בעיר העתיקה בירושלים. אוקיי, אז פה אני בעצם צריך להכניס ארבעה קודים על החתיכות האלה. בואו נראה איך אני ניגש לזה. אני רגע אמחוק את מה שעשיתי כבר. אוקיי, אז יש לי פה בעצם את ארבעת החתיכות, לא משנה איך הכנתי אותם כרגע, ועל כל אחת מהן בעצם אני רוצה להוסיף Unwrap UVW, ואני בוחר את כל הפוליגונים, Ctrl A במקלדת, ואני פותח את ה-UV Editor פה. עכשיו אני רואה שהפריסה פה היא כמובן לא נכונה, צריכה להיות... פחות או יותר לנצל את השטח, ואני יכול לעשות mapping, flatten mapping, ואני רואה שיש לי פריסה שהיא יחסית סבירה. אגב, יש פה עוד כמה אופציות של פריסה לפי זווית, בואו ננסה את זה. כן, נראה לי שפה זה טיפה יותר טוב, באמת הפער הוא לא משמעותי. הסיבה שאמרתי שזה יותר טוב כי יש פה את החיתוך הזה, ובגרסה הקודמת החיתוכים במקומות יותר בולטים. אוקיי, עכשיו אני אעשה גם את החתיכה השנייה, Unwrap UVW, באמת בוחר את כל הפוליגונים, פותח את ה-UV Editor, Mapping, Flatten Mapping, גם פה בואו ננסה את ה... לפי זווית, בסדר, אין הבדל כל כך, וסוגר את זה. גרסה שלישית, Unwrap UVW, בוחר את כל הפוליגונים, Open UV Editor, Mapping, Flatten Mapping, סבבה, גם פה לפי זווית, האמת שבכולם במקרה הספציפי הזה זה עובד טיפה יותר טוב, ו-Unwrap UVW פעם אחרונה, Mapping, Flatten Mapping, וזה עובד לי דווקא בסדר. אוקיי, עכשיו השלב הבא הוא לשים על כל אחד מהם material עם השם שלו, ואני חוזר, אני נכנס M במקלדת להגיע ל-Material Editor, שזה גם אפשר למצוא את זה כאן, Material Editor, אני בוחר איזשהו חומר סטנדרטי ואני אקרא לו 0.1, שזה יהיה, אני אתחיל משמאל ואני אלך ימינה. אז 0.1, אני רואה שהחתיכה הזאת בחורה, ואם היא באמת בחורה, אז אני פשוט יכול לחוץ כאן, Assign Material to Selection, ומצוין, אני אשנה לזה את הצבע רק כדי שאני אראה, זה כמובן לא יגיע אחרי זה לתוכנה לסאבסטנס פיינטר, וזה יהיה Material 0.2, שכפלתי עם Shift אגב, 0.2, ואני אשים את זה כאן, נחליף לזה את הצבע, רק בשביל הנוחות, באמת אין לזה משמעות, הם ממש לא חייבים להחליף את הצבע, ומטיריאל נקרא לו 0.3, וניתן לו צבע אחר, ו-0.4, נגרור אותו לכאן, וניתן לו צבע אחר. טוב, ובזאת בעצם סיימנו לשים מטיריאלים ולפרוס את המפות, ועכשיו מה שנשאר זה לבחור את ארבעת האלמנטים, לעשות פייל, אקספורט, אקספורט סלקטד. אגב, במקרה הספציפי הזה יש לי פה רק ארבע חתיכות בסצנה, אז אני יכול לעשות גם פייל, אקספורט ואקספורט בלי אקספורט סלקטד, או שאני אבחר את כולם, פייל, אקספורט, סלקטד. אני אשים את זה כרגע פה בדסקטופ, אני אקרא לזה Fractures, ואני אשמור את זה כ-FBX, Fractures,
וכרגע כאן מבחינת הסטנדרט הוא בדרך כלל בסדר, ואני אעשה אוקיי, ומכאן אני אביא את זה לסאבסטנס פיינטר.